שלום לכולם. בדרך כלל, הדברים שקל לנו לעשות בחיים, הדברים שקל לנו לעשות בפעם הראשונה, בלי להתאמץ, אלה דברים שלא מובילים לאורך זמן. בדרך כלל, הדברים שיובילו לאורך זמן, הדברים שיקדמו אותנו בחיים, הם דברים שאנחנו צריכים להתאמץ עבורם, להשקיע בהם התמדה ומשמעת, רצינות לאורך זמן. אדם שרוצה להשקיע בלימודים או בדבר רציני יצטרך להשקיע שנים ארוכות, להתמיד בשיעורי בית, לעבוד על עצמו, להדיר שינה מעיניו. ואילו אדם שרוצה ליהנות, אמנם ייהנה במיידי, אבל לאורך זמן עלול להפסיד בגדול. וזוהי בעצם המלחמה בין היצר הטוב ליצר הרע. הצדדים הטובים שבתוכנו לצדדים הפחות טובים. הצד הטוב שלנו דורש מאיתנו השקעה קשה, אבל בסופו של דבר, העבודה הייתה שווה. כמו שחכמים אומרים, יש דרך ארוכה שהיא קצרה וקצרה שהיא ארוכה. יש דרך שנראית מאוד קצרה. תבלה, תהנה, הכל בסדר, תזרום. אבל הדרך הזאת מתבררת בסוף כדרך ארוכה ומסובכת לצאת ממנה. היצר הרע שמיד נותן, הוא מסבסד לנו את כל ההנאות. אתה מרגיש יבש? בוא תהנה מהחיים, הכל בסדר. בסוף, אנחנו מיד משלמים על זה בריבית דריבית, על ההנאות המיידיות שאנחנו השתמשנו, כמו הלוואה שאדם לקח במקום לא טוב, שהוא יצטרך לשלם על זה ביוקר גדול. ואילו יש דרך שהיא נראית ארוכה, צריך להתאמץ, צריך להשקיע, לימים ולילות, בסופו של דבר, הדרך הזאת היא דרך שבסוף היא קצרה.